טוב, חנויות יד שנייה אולי נשמעות לכם כמו מפלט לבוידם של סבתא, אבל זה טרנד מתפתח, והוא ירוק וחסכוני, ונקרא בעצם וינטג'. אז בואו נפרגן, ונגיד שלום לסטייליסטית ליב נוסבאום. אהלן. אני אוהבת את החולצה שלך, אמרתי לך יפה, נכון. קודם. מאוד מאוד יפה. וינטג'. וינטג'? וינטג', בטח, וינטג'. יפה לך, מה? אבל- יש הבדל בין וינטג' כן, ליד שנייה? בהחלט. ופה אני באמת רוצה רגע להסביר באמת לצופות, לכולם, תסביר. כי אני רואה באמת אצל הלקוחות שלי, שאני עושה להם סידור ארון, הן אומרות לי, תראי, זה וינטג', וזה לא בהכרח. יש כללים מסוימים, כדי שבגד יקרא וינטג', כדי שזה באמת יהיה וינטג', הוא צריך להיות בין 20 שנה מינימום. 20 שנה ומעלה. בגד שאין לו את ה-20 שנה, מה, אנחנו זוכרים מתי קנינו בגד? יש איזה חותמת? יש איזה... בטח, יש ממש, נגיד... יש תעודה? קודם כל יש תעודה, יש הרבה בגדים שיש להם תעודה. את יכולה גם לראות את זה על סמך התפירה. יש תפירה, את יודעת, התפירה הטרנד עילית. של אותה תקופה. בטח, גם תפירה ידנית, תפירה של פעם. לרוב גם בגדי וינטג'. בואי נתחיל לראות, את מסקרנת אותי. אז בואי נתחיל עם בגדי וינטג' ואני אראה לך. הלכת על הטופ, ליב. אני הלכת על הטופ, בהחלט, אם תדעי של מי זה היה. את יודעת של מי זה היה? של אליזבת טיילור. די, ביי. זו סמלה של אליזבת טיילור, ביי ביי. דוד. משנות ה-70, וזו צינה שזה ממש תפור ביד, דבר משנות ה-70. בוא נראה. יש לה ריח טוב. יש את הריח שלה. וזה מהתקופה הרזה שלה, כי את יודעת, היא עברה כל מיני משקלים. וכן. אז זה בהחלט, זה משנות ה-70, וזה ממש תפור ביד, וזה בהחלט של פעם. להתעלף. עכשיו את הולכת באמת גזרה יש לה. מדהים. אני חייבת להראות לך משהו שזה וינטג', זה אנטיקה. מה זה אנטיקה? 140 שנה. את אומרת. כן, עכשיו יש סיפור קטן שאני חייבת לספר. זה היה שייך לאצולה הצרפתית, זה היה בזמנו. עכשיו, פאולוס השני בזמנו אמר זאת סמלת כלה, ואמר שמי שלא בתולה, אסור לה להתחתן בסמלה לבנה. ולכן, היא מן הסתם זו שהתחתנה לא הייתה בתולה. למה מן הסתם? לפני 140 שנה כולם היו בתולות, לא? ברור, תמיד. אבל אז לכן זה ורוד, ובאמת כל הצבע פסטל, עם זה כן ותדעי לך שהיום זה מאוד אופנתי, כאילו להתחתן עם שמלות כלה סגורות ועם שרוולים. נכון. פה יש ול ויש כותנה ויש... אם אנחנו איך ממש שומרים על נהפוך את הבגדים זה, האלה? אז ממש צריך לשמור על זה טוב, ואת יודעת שיהיה סגור ניילון מיוחד וחומרים מיוחדים. פה, לא יודעת אם המצלמה קולטת, אבל יש פה שברי יהלומים, והכל, יש ול והכל. תשמעי, פעם לתפור שמלה כזאת זה לקח שבועות עם תכנון. זה הכל תפירה ביד. עוד סתם דוגמה, זה של פייר קרדן, זה כבר משנות ה-70. זה באמת בזמנו, זה היה למי שיש הרבה אומץ, ללכת עם מיני מאוד מאוד צמוד. ולמי שיש ממש גזרה דקה. נכון. וואו, איזה מיני. זה של קריסטיאן דיור לצורך העניין. אוי, קריסטיאן. הכל תפירה ביד. זה אופנתי גם היום, תקשיבי. לגמרי. אבל היום כבר לא תופרים ככה, זה בדיוק העניין. נכון, כי הכל תעשייתי והכל מהיר וכמה שיותר. זה למשל של גרייס קלי, הסמלה הזו. מה את אומרת? של הנסיכה עצמה? כן, שלה עצמה. וזה מדהים, זה משי פראי, הכל באמת אלה מידותיה, את אומרת, נכון? אלה מידותיה של הנסיכה? כן, גם זה, אגב. גם זה שלה. גם זה שלה? כן, לגמרי. היה. זה של צ'ירוטי. גם הכל, רואים באמת, אם הופכים את זה, אז נראה את התפירה, אם אני נכנסת לחנות יד שנייה, מה חשוב לי לבדוק? אלה למשל מחנות של לוני וינטג', יש לה באמת דברים מאוד מאוד איכותיים. צריך לבדוק ככה, קודם כל את התפירה. שזה באמת תפירה של פעם. לרוב זה הכל באמת מותגי על, וגם המחירים בהתאם. יפה, חולצה. מדהימה, זה משנות ה-60. אוי, יפה. מדהימה, והכל תפור ביד. דבר, פייט. זה מדהים. עכשיו, לצד הווינטג' יש את היד שנייה. נכון, שאלה חנויות יותר זולות. הן חנויות הרבה יותר זולות, זה ממש טוב לאוכלוסייה שידה אינה משגת. נכון. אחת החנויות המאוד בולטות היא זה רשת הביגודית של ויצו. ששם באמת יש יד שנייה. זה מעולה באמת למי שקשה, למי שבאמת במחירים אטרקטיביים ומאוד מאוד סמליים. תכף הקיץ מגיע, זה יופי של שמלות לקיץ. נכון, מאוד אביבי, מאוד מצוין. 60s. ממש 60s. עכשיו, למה זה טוב? הביגודית של ויצו, למשל, זה טוב, כי קודם כל ההכנסות הן קודש ממש הכל זה תרומה לקהילה. סתם דוגמה, כמה עולה שמלה כזאת? הנה, למשל כתוב 60 או 70. 70 שקלים? לצורך העניין. משתלם? אז
זה בהחלט משתלם. זו לדעתי גם 70 שקלים. גם, אז... ולצורך ההשוואה, סתם, אני רוצה לדעת כמה עולה שמלה של אליזבת טיילור? זה בסביבות האלף, יותר אפילו, גם אפילו יותר. שווה, כי לתפור שמלה כזאת חדשה. אפילו יותר. אולי יותר. זה מתחיל רק מהמחירים האלו, אבל עוד פעם, את יודעת, צריך לשים לב להבדלים. עכשיו עוד פעם, כל אחד יכול לבוא ולמצוא, אם זה נגיד אקססוריז. אז הנה, זה למשל באמת, זה יד שנייה, ובאמת יש לו, נגיד זה יכול להיות מהעונה הקודמת. דברי אליי, כן. אני חושבת שזה ב-15 שקלים. לעומת זאת, התיק הזה, זה וינטג' אמיתי, ויש לו משהו כמו 70 שנה. וואו, יש בפנים כסף? הם משאירים את הכסף בפנים? זה לא. זה דווקא לא, אורנה, אני בדקתי. לכי תדעי, מישהו שכח משהו בפנים, את לא יכולה לדעת. אני בדקתי, את מבינה? גם משקפיים האלה? משקפיים, בטח, כן, זה וינטג'. רצינות? אלה למשל, אלה יד שנייה. אפשר לראות, נגיד 30 שקלים. מבינה? אז יד שנייה זה לא חייב להיות ממותג. וואו, את נראית נהדר. לא, אני ממש מרגישה כבר. אני עומדת ככה עם התיק והמשקפיים, אני יכולה ללכת. אז יאללה, בוא נשים ונלך לאן? לאופק. להשקיע. כן, הכי טוב. ונלך למתוקים. המתוקים זה סוג של נחמה, יקירתי. זה תמיד. בואי איתי ככה, ואחר כך פורשת בשיא. יאללה, אני פורשת, יאללה. והנה הפתעה מתוקה לפסח. יואו, זה נראה טוב, אני יכולה לאכול. טוב, ממי, תודה ליב, תודה. אז במקום עוד איזה וזה שתעלה אבק על הארון